מאוחר מדי, ביבי פחד שהדתיים פרקו לו את הקואליציה, אז כדי להישאר ראש הממשלה הוא הקריב את היחסים שלנו עם יהדות ארצות הברית, נכון תמר? אנחנו בפתחו של המשבר החריף ביותר ביחסי ישראל ויהדות התפוצות. איתנו הרב ריק ג'ייקוב, ראש התנועה הרפורמית בצפון אמריקה, שאומר הערב. What the government did yesterday, both in the Kotel decision and in the Gior, the conversion bill, was to say that the overwhelming majority of Jews in the world are not welcome and are not legitimate. You have to understand that every day we, almost 2 million Reformed Jews in North America, we stand up for the state of Israel, whether that is against BDS or against a decision in the UN. And the government of Israel yesterday basically said to you who fight delegitimization of Israel, we are delegitimizing you. How could it be that the government of Israel would say to us, after all the ways that we appropriately and lovingly stand up for Israel, in this core way in which we look at the Jewish people, you don't count. No, you count. בבקשה, אל תריבו, אבא ו... אוקיי, אבא ושוגר אבא. השתגעת, ביבי? כדי להישאר בממשלה עם האנשים האלה, אתה מוציא מהעם שלנו את האנשים האלה? הרי רק 20% מיהדות ארצות הברית הם אורתודוקסים. אתה מעדיף את ליצמן על צוקרברג? את אייכלר על ספילברג? את דרעי על סיינפלד? אוקיי, אז אני רוצה להישאר איתם. אני אבוא לבקר את אלה כל שבת שני... אוקיי, אסור לנסוע אליהם בשבת, אז אני נשאר איתם תמיד. איך אני מתנתק מאלה? לאיזה כוכבית מתקשרים? טכנאי יבוא לאסוף ממני משהו? אני צרפתי למסלול בגיל 8 ימים, אני עוד לא ידעתי לקרוא את האותיות הקטנות. ברצינות, אני נולדתי לאימא יהודייה, אבל אני לא מאמין בממבו ג'מבו הדתי בכלל. איך אני יוצא מהקבוצה האורתודוקסית בלי להתחיל עכשיו להתפלל בבית כנסת רפורמי? רעיונות במס, מישהו, איך מתנתקים מהאורתודוקסית?